בעזרת השם, בשבת קודש הקרובה, אנחנו נקרא בתורה בפרשת וארא. בפרשת וארא, התורה הקדושה מספרת לנו על המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על פרעה ועל ארץ מצרים. כל עניין של 10 המכות, המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא היה יכול להביא מכה אחת חזקה על פרעה ועל ארץ מצרים, ובני ישראל היו יוצאים ממצרים ברגע אחד. למה הקדוש ברוך הוא הביא 10 מכות? למה לא הביא מכה אחת חזקה ואז בני ישראל היו יוצאים מארץ מצרים? אלא המדרש אומר, אם הקדוש ברוך הוא היה מביא מכה אחת חזקה ובני ישראל היו יוצאים מארץ מצרים, היו הגויים אומרים, בורא עולם הכוח שלו רק בדבר אחד, אבל בשאר דברים אין כוח לקדוש ברוך הוא. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא 10 מכות. שהקדוש ברוך הוא שולט במים, בבעלי חיים, ברוח, בבני אדם, באור ובחושך. הקדוש ברוך הוא שולט על כל הבריאה. זה אנחנו רואים ב10 המכות. שלא יאמרו בורא עולם הכוח שלו רק בדבר אחד. המכה הראשונה שהקדוש ברוך הוא הביא, מכת דם. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אמור אל אהרון אחיך שיקח את המטה ויקה על היאור, והיאור נהפך לדם. המדרש אומר, למה הקדוש ברוך הוא העניש את המצרים במכת דם? בגלל שפרעה היה מצורע. אמרו לו החכמים שלו, יש לנו עצה, אתה רוצה שהצרה תעבור לך, תשחט 300 תינוקות מבני ישראל כל יום ותרחוץ בדם של התינוקות של בני ישראל והצרה תעבור לך. וכך היה עושה פרעה. כל בוקר היה שוחט 150 תינוקות ובערב היה שוחט עוד 150 תינוקות והיה רוחץ בדמם. אמר הקדוש ברוך הוא, פרעה רחץ בדם של היהודים, של בני ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, המים שלהם יהפכו לדם. זה המכה הראשונה. המכה השנייה, מכת צפרדע. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תאמר לאהרון אחיך שהוא יכה את היאור עם המטה ויעלו צפרדעים מן היאור. והתורה אומרת, ומלאו בתיך ובתי כל עבדיך ובתי כל מצרים ואפילו בתנוריך. בתנורים היו נכנסים הצפרדעים, ואפילו אישה הייתה לשה בצק היו יוצאים הצפרדעים. בכל דבר, המדרש אומר, בכל מקום היו הצפרדעים. היו מקרקרים אפילו מתוך המעיים של המצרים, היו הצפרדעים מקרקרים, והמצרים לא יכלו לסבול את המכה הזאת. אומר המדרש, למה הקדוש ברוך הוא הביא מכת צפרדע על מצרים? המדרש אומר דבר גדול, פרעה גזר כל בן הילוד היאורה תשליכו. היו בנות ישראל, היו קוראות ללדת והיו רוצים לזעוק מרוב כאב, אבל היו פוחדות. היו אומרים, אם אנחנו נזעק המצרים ישמעו אותנו, יבואו ייקחו את התינוק ויטביעו אותו ביאור. הגמרא אומרת, הטבע בעולם, אדם בשעה שיש לו כאב, בשעה שהוא זועק, הזעקה נותנת לו כוח לסבול את הכאב. כאן בנות ישראל שהיו קוראות ללדת לא היו יכולים לזעוק, וזה היה קשה ביותר. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם
גרמתם שבנות ישראל לא יזעקו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא מכת צפרדע. הצפרדעים היו מקרקרים והיו עושים רעש גדול, עד שהגמרא אומרת, אחד לא היה שומע את חברו. הם לא רצו שבנות ישראל יולידו בנים. בנות ישראל היו שותקות. אפילו שהיה להם כאב גדול היו שותקות. אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו יהיה לכם קול חזק. זה מכת צפרדע. עד שפרעה היה זועק למשה רבנו, תציל אותי מהמוות הזה. הגמרא אומרת, היו 3 צדיקים, חנניה, מישאל ועזריה. מי היו 3 הצדיקים האלו? כתוב בספר דניאל, נבוכדנצר מלך בבל, הוא כבש את כל העולם, כבש את ארץ ישראל, החריב בית המקדש. אמרו לו היועצים שלו, אתה רוצה להצליח? תדע, היהודים חכמים, יש בהם חוכמה. לפני שאתה חוזר לבבל, תיקח איתך 3 ילדים יהודים. הם יהיו היועצים שלך, יש בהם הרבה חוכמה. מה עשה נבוכדנצר? הלך ובדק, בחן הרבה ילדים יהודים, ובחר 3 החכמים שבהם, חנניה, מישאל ועזריה. לקח אותם לבבל, והם היו צדיקים, היו אוכלים זרעונים, לא היו אוכלים אוכל טרף. נשארו צדיקים, והם היו היועצים של נבוכדנצר. נבוכדנצר, אחרי שכבש את כל העולם, מה הוא עשה? עשה פסל בגובה 30 אמה. פסל גדול, כולו מזהב, בדמות של נבוכדנצר. ומה עשה נבוכדנצר? שהוא החריב את בית המקדש, הוא לקח את כל הכלים שהיו בבית המקדש. והכהן הגדול היה על המצח שלו טס מזהב, היה נקרא הציץ, היה עליו שם השם המפורש. לקח אותו נבוכדנצר ושם את הציץ מזהב, שם אותו בתוך הפה של הפסל. והפסל היה מדבר, היה אומר, אנוכי השם אלוקיך. הפסל מזהב. ומה עשה נבוכדנצר? רצה לחנוך את הפסל, קרא לכל המדינות, כל מקום יבואו נציג מאיזה מדינה, כדי לחנוך את הפסל הגדול. וגם קרא ל3 היועצים שלו היהודים, חנניה, מישאל ועזריה. ואמר נבוכדנצר, בשעה שיחנכו את הפסל הגדול הזה, כולם השתחוו לפסל. שמעו את זה חנניה, מישאל ועזריה. הם הלכו ליחזקאל הנביא. אמרו ליחזקאל, יחזקאל, מה עלינו לעשות? האם אנחנו נלך, נשתחווה לפסל או לא? נבוכדנצר הכריז, מי שלא ישתחווה לפסל, אני ישליך אותו לתוך כבשן האש. הוא הדליק מדורה שהייתה דולקת 7 ימים רצופים. מי שלא ישתחווה לפסל, אני אזרוק אותו לכבשן האש. באו חנניה, מישאל ועזריה. אמרו לו, אם אנחנו נקפוץ לכבשן האש, בורא העולם יציל אותנו? אמר להם יחזקאל הנביא, אני לא יכול לענות לכם תשובה. אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. הלך יחזקאל, והקדוש ברוך הוא התנבא אליו, והוא שאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חנניה, מישאל ועזריה שואלים, אם הם לא ישתחוו לפסל והם יקפצו לכבשן האש, תציל אותם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אני לא יציל אותם. אמר לו יחזקאל, ריבונו של עולם, למה לא תציל אותם? הרי הם קופצים לכבשן האש על קדושת שמך. אמר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, מי שקופץ לכבשן האש כדי לקדש שמו של בורא העולם על מנת למות, אני אציל אותו. אבל מי שקופץ לכבשן האש
על מנת שאני אציל אותו, אני לא אציל אותו. לך תגיד להם שבורא העולם לא יציל אותם. כך אנחנו רואים בתורה. התורה הקדושה אומרת לנו, אברהם אבינו בא נמרוד. אמר לו, או שתשתחווה לפסל, או שתקפוץ לתוך כבשן האש. אני אשליך אותך לכבשן האש. אברהם אבינו מיד קפץ לתוך כבשן האש. יצא חי, לא נשרף. אני השם אלוקיך אשר הוצאתיך מאור כסדים. היה בן אחיו של אברהם, קראו לו ארן. ארן, אמרו לו, או שתשתחווה לפסל, או שנזרוק אותך לכבשן האש. אמר להם, אני רוצה להמתין, לחכות. אחרי שאברהם יקפוץ. אם אברהם ינצל, גם אני לא אשתחווה לפסל, אני אקפוץ לכבשן האש. אם אברהם לא ינצל, אני לא אקפוץ. אברהם קפץ לכבשן האש, ניצל. אחריו קפץ ארן ונשרף. הגמרא אומרת, מי שקופץ לכבשן האש על מנת לקדש שמו של בורא העולם, בורא העולם עושה לו נס. אבל אם הוא קופץ על מנת להינצל, בורא העולם לא יציל אותו. וכך הקדוש ברוך הוא אמר ליחזקאל הנביא. הגמרא אומרת, מה ראו חנניה, מישאל ועזריה לקפוץ לתוך כבשן האש? מאיפה הם למדו את זה? הרי אנחנו רואים בסוף, נבוכדנצר זרק אותם לכבשן האש. והקדוש ברוך הוא עשה להם נס, ירד גבריאל המלאך, והיה מטייל איתם בתוך כבשן האש. וכל מי שהיה עומד סביב המדורה נשרף, והם לא נשרפו. ואמר נבוכדנצר, אני השלכתי 3, ואני רואה 4. והיו מטיילים בתוך כבשן האש, כאילו מטיילים בתוך גן עדן. אמרו לו, זה מלאך גבריאל, קדוש ברוך הוא שלח אותו שיציל אותנו ויקרר לנו את האש. הגמרא אומרת, הם ניצלו, אבל אחרי שיצאו הם מתו. אומרת הגמרא, אמר רב, למה מתו? אמר רב, בגלל עין הרע. כולם באו, הסתכלו בהם, אתם הייתם בכבשן האש ויצאתם חיים, האש לא שרפה אותם. מתוך עין הרע נפלו ומתו. הגמרא אומרת, מניין למדו חנניה, מישאל ועזריה לקפוץ לכבשן האש? אומרת הגמרא, למדו מהפרשת השבוע שלנו. אמרו, קדוש ברוך הוא הביא מכת צפרדע על פרעה. והצפרדעים נכנסו לתוך התנורים. אמרו קל וחומר, ומה בעלי חיים, הצפרדע הוא בעל חי, אין לו בחירה בין טוב לרע, אין לו שכר. בכל זאת, מה עשו הצפרדעים? נכנסו לתוך התנורים החמים, והיו נשרפים באש, אף על פי כן נכנסו. למה? לקדש שמו של בורא העולם. אז אנחנו על אחת כמה וכמה. הגמרא שואלת, למה חנניה, מישאל ועזריה למדו מהצפרדעים? היו צריכים ללמוד מאברהם אבינו. מה צריכים ללמוד מהצפרדעים? לקפוץ לכבשן האש על קדושת שמו של בורא העולם? הרי תסתכלו בתורה, אברהם אבינו בא נמרוד, אמר לו, או תקפוץ לכבשן האש, או שתעבוד עבודה זרה. מה עשה אברהם? קפץ לתוך כבשן האש. למה לא למדו מאברהם אבינו? אלא הגמרא אומרת דבר גדול. חנניה, מישאל ועזריה, הם יכלו להינצל. אם הם לא היו הולכים לאותו מעמד גדול, אף אחד לא היה שם לב שהם לא נמצאים, וכך הם לא היו משתחווים לפסל. אבל הם אמרו, אם אנחנו לא נלך, אז כולם ידעו שגם היהודים השתחוו לפסל, ויהיה חילול השם. אמרו, אפילו אנחנו יכולים להינצל, כדי שלא יהיה חילול השם, אנחנו נלך לאותו מעמד, ונעמוד זקופים ולא נשתחווה לפסל. כולם השתחוו, ואנחנו לא נשתחווה. הם יכלו להינצל, יכלו לא ללכת. נבוכדנצר לא היה יודע, והיו ניצלים ולא היו משליכים אותם לכבשן האש. אמרו לא, כדי שלא יהיה חילול השם, יגידו היהודים גם השתחוו לפסל, נלך ולא נשתחווה.
ועמדו בקומה זקופה. הגמרא אומרת מאיפה הם למדו את זה? אברהם אבינו היה לו שני דברים, או לקפוץ לכבשן האש, או לעבוד עבודה זרה. לא היה לו לאן לברוח. חנניה, מישאל ועזריה למדו מהצפרדעים. הצפרדעים יכלו לא להיכנס לתוך התנורים. גם שהיו מקרקרים וקופצים בחצרות הבתים, היו עושים רצונו של בורא העולם. היו יכולים לומר, צפרדע אחר יקפוץ לתנור. אנחנו במקום אחר. אבל מה הם עשו? לקדש שמו של בורא העולם. לכן חנניה, מישאל ועזריה ממי למדו? מהצפרדעים. שהם נכנסו לתוך התנורים, והגמרא אומרת שהצפרדע הוא משבח את הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת, דוד המלך סיים לכתוב ספר תהילים, זכה דעתו עליו, התגאה. הגמרא אומרת, הייתה איזו צפרדע אחת, שדוד המלך היה מבין שפת בעלי חיים. אמרה לו הצפרדע, דוד, למה זכה דעתך עליך? מה אתה מתגאה? שאני על כל דבר, אני אומרת 3,000 משלים לקדוש ברוך הוא. הרי ידוע יש ספר השירה, שכל בעל חי הוא משבח את הקדוש ברוך הוא. גם הבעלי חיים משבחים את הקדוש ברוך הוא. ידוע איזו סגולה גדולה, כתוב בספרי הקבלה, שאדם שרוצה לראות ישועה, יקרא פרק השירה 40 יום רצופים. זה סגולה לישועה גדולה, שאפילו הבעלי חיים הם משבחים את הקדוש ברוך הוא. אותה צפרדע אמרה לדוד המלך, אני על כל דבר אומרת 3,000 שירות ותשבחות, יותר מדוד המלך, מכל ספר תהילים שחיבר דוד מלך ישראל. התורה הקדושה אומרת לנו בפרשת השבוע, וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו, אני השם. המקום היחיד בתורה שכתוב וידבר אלוהים אל משה, זה הפרשת השבוע שלנו. בכל התורה כתוב וידבר השם אל משה, לא וידבר אלוקים אל משה. אומר הזוהר הקדוש, כל מקום שכתוב אלוקים זה מידת הדין. כל מקום שכתוב שם הוויה זה מידת הרחמים. י' כ' ו' כ'. שם אדנות זה רחמים. אבל אלוקים מידת הדין. הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה רבנו במידת הדין. וידבר אלוקים אל משה. הקדוש ברוך הוא כעס על משה רבנו. למה הקדוש ברוך הוא כעס על משה רבנו? אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא חבל על דאבדין ולא משתכחין. אברהם אבינו התגליתי אליו. אמרתי לאברהם, לזרעך אני נותן את ארץ ישראל. מתה שרה, אשתו של אברהם. ביקש אברהם לקבור את אשתו, לא מצא. הלך ושילם כסף מלא. והוא לא ערער אחרי הקדוש ברוך הוא. לא אמר, ריבונו של עולם, אתה הבטחת לי ארץ ישראל, אני רק רוצה לקבור את אשתי, ואני לא מוצא. הלך שילם, ולא ערער אחרי הקדוש ברוך הוא. יצחק אבינו ביקש לשתות מים. הקדוש ברוך הוא אומר ליצחק, ארץ ישראל יהיה שלך. יצחק הלך, חפר, מצא מים. באו רועי גרב, רבו איתו. עזב את זה יצחק. הלך למקום אחר, חפר עוד באר, מצא מים, גם שם באו, רבו עם יצחק. מה זה יצחק? הלך למקום אחר. הוא לא רב, הוא לא ערער אחרי הקדוש ברוך הוא, שתק וקיבל. יעקב אבינו היה 22 שנה בחוץ לארץ. היה אצל לבן, ברח מעשיו, חזר, הגיע לארץ ישראל, בא לנטוע אוהל. אמרו לו, אתה לא יכול. הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, ארץ ישראל שלך. כי לא אעזובך, בורא העולם אומר לו, ושמרתיך בכל אשר תלך. אני לא יעזוב אותך לעולם. בא יעקב לנטוע אוהל, לא מצא. הגיע לשכם, שילם 100 קשיטה, כתוב בתורה. הוא לא ערער אחרי הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תראה, אברהם לא ערער אחריי, יצחק לא ערער אחריי, גם יעקב. ואתה, מה אתה אומר?
כי מאז באתי אל פרעה, הוא רע לעם הזה. למה הרעות על העם הזה? אתה מערער אחרי הקדוש ברוך הוא. אומר החפץ חיים, יש הבדל גדול אם אנחנו נתבונן בין משה רבנו לאברהם, ליצחק, ליעקב. אברהם, יצחק ויעקב היה להם בעיה פרטית. אברהם ביקש לקבור את אשתו, יצחק ביקש לשתות מים, יעקב ביקש לנטוע אוהל, בית. הם שתקו, לא ערערו אחרי הקדוש ברוך הוא. משה רבנו הוא לא בא בשביל עצמו, הוא בא בתור המנהיג של עם ישראל, ריבונו של עולם. עם ישראל צועקים מן העבודה, המצרים וימררו את חייהם בצרה גדולה, ריבונו של עולם תציל אותם, כי מאז באתי אל פרעה, הוא רע לעם הזה. משה רבנו אומר, לפני שהלכתי לפרעה, המצרים היו מביאים את הלבנים לבני ישראל, ובני ישראל היו בונים את הבניין. מאז שבא משה רבנו, אמר לפרעה, בורא העולם שלח אותי אליך, תשחרר את בני ישראל. מה עשה פרעה? אמר, אם בני ישראל חושבים איך לצאת ממצרים, סימן שיש להם זמן. תכבד העבודה על האנשים ואל ישעו בדברי שקר. אמר, אם הם מדברים איך לברוח, איך לצאת, סימן שהם לא עובדים מספיק טוב. אמר, מהיום גם את הלבנים אנחנו לא נותנים לכם, אתם תייצרו אותם בעצמכם. שראה את זה משה רבנו, היה לו צער גדול, אמר, ריבונו של עולם, מאז שבאתי לפרעה, לא רק שלא נהיה יותר טוב, נהיה יותר גרוע, יותר קשה. כי מאז באתי אל פרעה, הרע לעם הזה. אומר המדרש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, הקדוש ברוך הוא, היה לו כעס על משה רבנו. מה היה הכעס? משה רבנו ודאי היה צריך לבוא בטענה, ריבונו של עולם, עם ישראל בצער, תרחם עליהם. אבל משה רבנו אמר מילה קשה, למה הרעות על העם הזה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כי מעליון לא תצא הרעות, מבורא העולם אין רע. למה אמרת לשון רע? מהקדוש ברוך הוא אין רע, רק טוב. הקדוש ברוך הוא כולו חסד, כולו רחמים, גם שנראה דין, גם שנראה קשה, גם שנראה צער, הכל התכלית שלו זה טוב. הגמרא מספרת, רבי עקיבא יום אחד היה הולך לפדיון שבויים, לקח איתו את החמור, את התרנגול והיה לו נר. הגיע לעיר, ביקש להתארח, לישון באיזה בית, כל בית שדפק, הוא לא אי אפשר. היה לו צער גדול. יצא מחוץ לחומה של העיר, ישב שמה. בא רוח, כיבתה את הנר, לא יכל ללמוד. אמר רבי עקיבא, כל מאי דאביד רחמנא לטב אביד. מה שבורא העולם עושה, זה לטובה. בא חתול וטרף את התרנגול. אמר רבי עקיבא, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובה. אומרת הגמרא, בא שועל וטרף את החמור. אמר רבי עקיבא, כל מאי דאביד רחמנא לטב אביד. הגמרא אומרת, בבוקר נכנס רבי עקיבא לעיר, מצא כל בני העיר, כולם נהרגו. נכנסו בלילה שודדים, לקחו את כל הממון של העיר והרגו את כל יושבי העיר. אמר רבי עקיבא, עכשיו אני מבין למה הקדוש ברוך הוא לא נתן בלב של אף אחד מהעיר להכניס אותי לבית. למה אם הייתי נכנס, היו הורגים גם אותי. למה הקדוש ברוך הוא חיבה את הנר שלא יראו אותי השודדים? אם היה נר דולק, היו באים והורגים אותי. למה הקדוש ברוך הוא שלח שיהרגו את החמור, שהחמור לא, אם היה נוער, היו באים והורגים את רבי עקיבא. אם התרנגול היה משמיע קול, היו באים והורגים את רבי עקיבא. אומר, עכשיו אני מבין, כל מאי דאביד רחמנא לטב אביד. דוד המלך אומר בתהילים, משפטי השם אמת צדקו יחדיו. מתי אתה רואה שהמשפט של בורא העולם הוא אמת? שאתה לוקח את הכל ומחבר את הכל ביחד. צדקו, מתי? יחדיו. אדם מסתכל חצי דבר, לא מבין. מסתכל על דבר שלם, אתה תבין שהמשפט של הקדוש ברוך הוא לטובה. אומר החפץ חיים, העולם קיים 6,000 שנה, ואדם חי 70 שנה בעולם ורוצה להבין את הכל. איך תבין את הכל?
אתה רואה רק חצי דבר, משפטי השם אמת, צדקו יחדיו. לכן הקדוש ברוך הוא כעס על משה רבנו. וידבר אלוקים אל משה, אומר הזוהר הקדוש, בגלל שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, למה הראית? הקדוש ברוך הוא גזר עליו, אתה לא תיכנס לארץ ישראל. למה? איך אמרת מילה כזאת קשה? בורא עולם אין רע, הכל טוב מהקדוש ברוך הוא. לכן כתוב, אומר הזוהר הקדוש, וידבר אלוהים אל משה, אלוהים ראשי תיבות, אמרת למה הראית? יהושע מכניסם. אמרת למה הראית? יהושע מכניסם. כתוב, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני השם. מידת הדין ומידת הרחמים זה אותה רשות. הבן איש חי מספר, אומר, היה איזה אדם עשיר. העשיר הזה, יום אחד הלך ברחוב, ראה איזה אישה מחזיקה תינוק, והיא בוכה, אומרת לו, אולי תיקח את התינוק הזה, תגדל אותו, אין לי איך לפרנס אותו. העשיר ריחם על התינוק הזה, לקח אותו, גידל אותו בבית שלו, נתן לו ביד רחבה כל מה שהיה רוצה. כל מה שביקש נתן לו. הכל ביד רחבה. כמו בן של העשיר. היה צריך בגדים, נותן לו בגדים, נותן לו כסף, נותן לו כל מה שרוצה. יום אחד הנער הזה נהיה חולה. לקח אותו העשיר הזה לכל הרופאים, הכי מומחים, שירפאו אותו, ריפאו אותו. וכל מה שהיה צריך, כולם היו יודעים. העשיר הזה, איך הוא מתמסר לילד הזה, לנער העני הזה, מגדל אותו כמו הבן שלו ממש. יום אחד ראו שהעשיר הזה מכה את הנער, צועק עליו. כולם אמרו, ודאי, כל מה שהוא עושה, הוא עושה לטובתו של הנער. כי אנחנו יודעים כמה הוא התמסר בשבילו, כמה הוא דאג לו. גם כשאנחנו רואים שהוא מכה אותו, ודאי זה לטובה שלו. אומר הבן איש חי, יש מידת הדין, יש מידת הרחמים. מידת הרחמים, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם חיים, בריאות, פרנסה, ילדים, כל הטוב בעולם. מידת הדין, הקדוש ברוך הוא לפעמים מביא לאדם צער, לפעמים לאדם יש דאגות, לפעמים לאדם יש עצבות, אבל האדם צריך לדעת, מידת הדין ומידת הרחמים זה אותו אחד. אם אתה יודע, מי שמביא לך את הצער, את הדאגות, זה גם אותו אחד שנותן לך חיים טובים, נותן לך את הבריאות, נותן לך את הפרנסה, אז אתה יודע ואתה סומך עליו שכל מה שהוא עושה זה לטובתך. כי אתה רואה כמה הוא דואג לך. זה מה שאתה אומר. וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו אני השם. מידת הדין, מידת הרחמים, אלוקים מידת הדין, הוויה מידת הרחמים, זו אותה רשות. אם אתה יודע שזו אותה רשות, אותו אחד, אז אתה יודע לקבל את הדין באהבה. אנחנו רואים בפרשת השבוע, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה הגזרה הקשה הזאת על עם ישראל? משה רבנו ראה דבר קשה. היו המצרים, רואים, אם היה חסר לבנה בבניין, היו לוקחים תינוק ומואחים אותו בבניין במקום לבנה. והיה הדבר הזה קשה ביותר למשה רבנו. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בתוכו. מה זה בקנקן? בקוף נון, בקוף נון. מה זה קוף נון? 150. קוף 100, נון 50. פרעה היה שוחט 150 תינוקות בבוקר, ו150 תינוקות בערב. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אל תסתכל בקנקן, אל תסתכל בתינוקות האלו שנשחטים, שהדם שלהם נשפך כמו מים, ובאותם תינוקות שנמעכים בבניין. תדע לך, כל מי שאני רואה שעתיד להיות רשע, אז אני גורם שהוא יהרג זכאי ולא חייב. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לך לבניין ותוציא איזה תינוק שעדיין לא מת, שמעכו אותו בבניין. הלך משה, הוציא איזה תינוק וקרא שמו מיכה. למה נקרא שמו מיכה? שנתמעך בבניין.
והיה אותו תינוק, משה רבנו היה מגדל אותו, והיה הולך עם משה רבנו לכל מקום. שהגיע הזמן יציאת מצרים, משה רבנו ידע, יוסף הצדיק השביע את עם ישראל, אתם לא תצאו ממצרים עד שאתם תוציאו את עצמותיי. משה רבנו חיפש איפה הארון של יוסף, לא מצא אותו. באה סרח בת אשר, אמרה, משה, אני יודעת איפה הארון עם העצמות של יוסף. המצרים לקחו ארון מברזל שהיה כבד מאוד, שמו את העצמות של יוסף, הטביעו אותו ביור. למה? ידעו, אמרו, אם לא יצליחו למצוא עצמותיו של יוסף, לא יצאו ממצרים. מה עשה משה רבנו? לקח טס של זהב, כתב עליו עלי שור, עלי שור, כתב עליו שם השם המפורש, זרק אותו ליאור, והיה הארון של יוסף מבעבע מתוך המים. מה עשה מיכה? לקח את הטס של זהב, שם בכיס שלו. שיצאו בני ישראל מארץ מצרים, מיכה היה לו פסל, היה מחזיק את הפסל ביד, והיה עובר בתוך קריעת ים סוף עם הפסל, והיה הדבר הזה קשה לקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת, הטבע שבעולם, אם אדם עושה טוב לאיזה אדם, ובאותו זמן הוא מחזיר לו רע, אותו אדם מפסיק את הטובה, לא ממשיך. אתה עושה טוב, הוא מחזיר לך עכשיו רע, אתה עוצר את הטוב. אומר החפץ חיים, אדם לוקח עני, מכניס אותו לבית שלו, נותן לו לאכול, תוך כדי שהוא אוכל, הוא רואה את העני, לוקח מזלג, שם בכיס שלו, לוקח סכין, שם בכיס שלו. מה יעשה? גיל לו, עכשיו אני עושה לך טוב, אתה מחזיר לי רע, מיד הוא יגרש אותו. קדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל קריעת ים סוף, לגוזר ים סוף לגזרים, ובני ישראל הולכים בתוך הים ומחזיקים פסל ביד. על זה נאמר הפסוק, לך השם הצדקה, לנו בושת הפנים. על מה בושת הפנים? על זה שאנחנו בתוך הים עברנו עם הפסל. מי העביר את הפסל בים? מיכה. למה הקדוש ברוך הוא? ערך אפיים. קדוש ברוך הוא, גם שאדם עשה עבירה, לא מעניש אותו מיד. ערך אפיים. אולי יחזור בתשובה, אולי יעשה תשובה, אולי יתעורר בתשובה. שבני ישראל היו במדבר, עשו עגל מזהב. בא מיכה, לקח את הטס של זהב, שם בפה של העגל. והיה העגל אומר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מי גרם לכל בני ישראל לעבוד עבודה זרה? אותו מיכה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תראה, תינוק אחד הוצאת, תראה כמה צער גרם לעם ישראל. תראה כמה קלקול גרם לעם ישראל. עכשיו אתה מבין שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל זה לטובה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך לפרעה. אומר משה ריבונו של עולם, אם פרעה ישאל אותי, תן לי סימן. מה הסימן שבורא העולם שלח אותך? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מה בידך? אמר לו המטה, המקל. אמר לו תשליך אותו ארצה, תשליך אותו לרצפה. והמטה נהפך לנחש. אמר לו תאחוז בזנבו. משה רבנו אחז בזנב של הנחש, הנחש חזר להיות מטה. בא משה רבנו לפני פרעה, אמר לו בורא העולם שלח אותי אליך. אמר לו תן לי סימן. לקח את המטה, זרק אותו לרצפה, נהפך לנחש. התחיל, אומר המדרש, התחיל פרעה לצחוק, הביא כמה ילדים קטנים בגיל 3, אמר להם תעשו כמו שעושה משה. כולם עשו אותו דבר. הגמרא אומרת 10 קבים של טומאה ירד לעולם, 9 נטלו מצרים, 1 כל העולם כולו. כל הטומאה, כל הכישופים, כל כוחות הטומאה איפה ירדו? למצרים. היו חכמים מאוד בכל חוכמת הכישוף והטומאה והשידים והרוחות, כל הכוחות של הטומאה היה במצרים. ואז כולם בראו גם הם שהמקל נהפך לנחש. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה נס יותר גדול. המטה של הארון בלע את כל המטות, כל המקלות של כל המצרים. אבל עם כל זה, ויחזק לב פרעה. לא התייחס לזה. המדרש שואל, למה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, הסימן יהיה בדבר כזה, שהמקל יהפך לנחש. למה לנחש? למה לא דבר אחר?
הגמרא אומרת, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יאמר לנחש, אריה טורף. למה? כי הוא אוכל מה שהוא טורף. וכן שאר בעלי חיים הטורפים, מה שהם טורפים הם אוכלים. אבל אתה, הנחש, מה הנאה יש לך? אתה מקיש והולך. הרי הנחש, האוכל שלו, עפר, ונחש עפר לחמו. אומר לו הקדוש, מה הנאה יש לך? אומר המדרש, אומר הנחש לקדוש ברוך הוא, אדם גוזל, יש לו הנאה, גזל כסף, יש לו ממון, גזל חפץ, יש לו את החפץ ביד, אבל מי שמדבר לשון הרע, מה הוא קיבל? לא, מה הנאה יש לו? כמו הנחש, הוא מקיש והולך לו, כך זה שמדבר לשון הרע, איזה הנאה יש לו? המדרש אומר, בני ישראל בנו במצרים את שני הפירמידות, את פיתום ואת רעמסס. המדרש שואל שאלה גדולה, בני ישראל במשך 210 שנים, מה הם עשו? בנו שני בניינים, זה לא מובן, היו צריכים לבנות חצי עולם. 210 שנים בונים שתי בניינים, אלא המדרש אומר, פיתום ורעמסס. למה נקרא פיתום? פי תהום. היו מסיימים לבנות את הבניין, היה נפתח התהום, נבלע הבניין בתוך האדמה. היו בונים עוד בניין, וכך היה נבלע עוד הפעם. וכך על זה הדרך במשך 210 שנים. וכך רעמסס. למה נקרא רעמסס? היו מסיימים לבנות את הבניין, היה יוצא רעם גדול, והיה נמס כל הבניין. חפץ חיים אומר, אדם קם בבוקר, הולך לעבודה. אומר, למה אדם יוצא לפרנסתו? שני סיבות. סיבה ראשונה, אדם הולך להביא פרנסה לבני ביתו, לתת להם אוכל, בגדים, פרנסה. סיבה שנייה, זה לנפש של האדם. אדם רוצה להרגיש, הועלתי משהו לעולם, יצרתי משהו, עשיתי משהו מועיל לבני אדם. לפעמים גם אם האדם לא מקבל שכר כמו שצריך על העבודה, הוא שמח, יצרתי משהו, עזרתי למישהו, הועלתי משהו לעולם. אבל אדם שהוא יגיע לריק, יש לו עוגמת נפש, יש לו צער בלב. למה? הוא מרגיש כל מה שיגעתי, הכל הריק. זה קשה ביותר. אדם, אומן, בנה משהו, אתה אומר לו, תהרוס את זה. זה קשה לו. למה? קשה לנפש שלו. גם אם הוא לא יקבל שכר, קשה לו להרוס מה שהוא בנה. למה? הוא מרגיש, יגעתי לריק. אנחנו אומרים בתפילה כל יום, יהי רצון שלא ניגע לריק ולא נלד לבעלה. בני ישראל היה להם קשה ביותר. למה היה להם קשה? פרעה לא נהנה מבני ישראל. כל מה שהיו עובדים היה נכנס לתהום. היו יגעים לריק. לכן היה קשה ביותר. לכן הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך תיתן לפרעה סימן. מה הסימן? המקל יהפך לנחש. כמו שהנחש הוא מקיש והולך, לא נהנה. כך פרעה מעביד את עם ישראל, לא נהנה מזה. כל מה שהם יגעים, הכל הריק. ידוע בן איש חי אומר, היה איזה מלך, שהמלך שלח את העבד שלו, לך לשוק, תקנה לי דג. הלך העבד לשוק, קנה דג, בישל את הדג למלך. המלך ישב לאכול את הדג, פתאום הוא רואה הדג מקולקל. ואז המלך קורא לעבד, אומר לו, תשמע, מי שמביא למלך אוכל מקולקל, צריך להרוג אותו. אבל אותך אני אוהב. אני אתן לך 3 עונשים, אתה תבחר איזה אתה רוצה. או תאכל את הדג המקולקל, או שתקבל 100 מכות, או שתשלם 100 מטבעות זהב. מה אתה רוצה? התחיל העבד לחשוב, אמר, מה הכי זול? אני אוכל את הדג. התחיל לאכול את הדג, אכל חצי דג, אמר, יותר אני לא יכול לאכול. אמר לו המלך, אתה חייב, או שתסיים את הדג, או שתבחר משהו אחר. אמר, יותר לאכול אני לא יכול. אמר, טוב, אני אקבל מלכות. התחיל לקבל מלכות, קיבל 80 מלכות, עמד שם הרופא. אומר, אם תיתן לו עוד מכה אחת, ייפול וימות. אמר, טוב, אני רוצה לחיות, לא רוצה למות, אני אשלם 100 מטבעות זהב. בסוף הוא גם אכל, גם לקה וגם שילם. אומר הבן איש חי, כך פרעה,
פרעה גם שחרר את עם ישראל ממצרים, גם קיבל מכות וגם שלח את עם ישראל ברכוש גדול. הוא אכל, לקה ושילם. אומר הבן איש חי כך, האדם צריך לדעת. לפעמים האדם לא הולך בדרך ישרה בעולם הזה, והוא נראה שהוא מרוויח, אבל תדע לך, אדם לא יכול להרוויח שלא ביושר, שהוא לא ישר עם בורא העולם, שהוא לא ישר עם בני אדם. בסוף הוא גם לוקה, גם מפסיד, גם משלם. כי התורה מלמדת אותנו, אם אדם הולך בדרך טובה, בדרך ישרה, עם בורא העולם, אז האדם זוכה לברכה. אדם יש לו ברכה, זוכה בכל הטוב. אבל אם אדם לא הולך בדרך ישרה, אז הוא מפסיד את הטובה. אתמול היה יום ההילולה של הצדיק הקדוש, רבי יעקב אבוחצירא זכר צדיק וקדוש לברכה. כמה גדול כוח של הצדיק, כמה הקדושה שלו, החסידות שלו, הניסים שהיה עושה, ידוע הכוח שלו גדול ביותר. הבעל שם טוב אומר שהצדיק חי. מי נקרא בן של הצדיק? רק הילדים שלו. אבל כשהצדיק נפטר, כל אדם יכול לקרות בן של צדיק. כל אדם יכול לקרות הבן של רבי יעקב. איך? אם אדם מדבק בצדיק, מדליק נר לכבוד הצדיק, לומד מההנהגות של הצדיק, קדושה, חסידות, כמה צומות עשה, כמה קידש את עצמו. אדם מקדש עצמו בעולם הזה, מקדשים אותו בעולם הבא. אדם מקדש עצמו מלמטה, מקדשים אותו מלמעלה. יהי רצון מוריי ורבותיי, בזכות שאנחנו נתחזק בתורה, נתחזק במצוות, נתחזק במעשים טובים, נתחזק באמונה חזקה בבורא העולם, כשהקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, כשהקדוש ברוך הוא יגזור עלינו גזרות טובות, כשהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבנו לטובה, כשהקדוש ברוך הוא יפתח לכל הקהל הקדוש שערי אורה, שערי ברכה, שערי שמחה, שערי בריאות, שערי פרנסה טובה, שערי בשורות טובות, שנזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, לבניין בית המקדש בעגלה ובזמן